המנצח בנגינות, משכיל לדוד, האזינה אלוהים תפילתי, ואל תתעלם מתחינתי, הקשיבה לי וענני, אריד בשיחי ואהימם, מכל אויב, מפני עקת רשם, כי אמיתו עלי אבן, ובאף יסתמוני, ליבי יחיל בקרבי, ומות מוות נפלו עלי, ירא ורד יבוא בי, ותכסני פלצות, ואומר, מי תן לי עבר כיונם, אעופה ואשכונם, הנה ארחיק נדוד, אלין במדבר סלם, אחי שם מפלט לי, מרוח סועה מסער, בלע אדוני פלג לשונם, כי ראיתי חמס וריב בעיר, יומם ולילם, יסובבוה על חומותם, ואבן מאמן בקרבה, הבות בקרבה, ולא ימיש מרחובה, תוכו מרמה, כי לא אויב יחרפני, ואשם לא משנאי עלי הגדיל, ואסתר ממנו, ואתה אנוש כערכי, אלופי ומיודעי, אשר יחתיו נמתיק סוד, בבית אלוהים נהלך ברגש, ישים מוות עלמום, ירדו שאול חיים, כי ראות במגורם בקרבם, אני אל אלוהים אקרם, ואדוני יושיעני, ערב ובוקר וצהריים, אשיחה והמם, וישמע קולי, פדה בשלום נפשי, מקרוב לי, כי ברבים היו עמדי, ישמע אל, ויענם, ויושב קדם סלם, אשר אין חליפות אלמו, ולא יראו אלוהים, שלח ידיו בשלומיו, חילל בריתו, חלקו מחמאות פיו, וקרוב ליבו, רק הוא דבריו משמן, והם הפתיחות השלך על אדוני, יהבחם, והוא יכלכלכם, לא ייתן לעולם מות לסדיק, ואתה אלוהים תורידם, ליבר שחת, אנשי דמים ומרמם, לא יחצו ימיהם, ואני אבטח בך.